13 שנה אני קם כל יום ב-5 בבוקר, אבל עד השעה 6 אני ככה די ישן. ואז מגיע הרגע הזה, האור הראשון בסדום. אין נוף כזה בכל העולם. בוקר טוב. תכירו אזור ים המלח. המקום הכי נמוך, הכי יפה, ואחד החשובים בעולם. בדקות הקרובות, צוות עובדי מפעלי ים המלח ואני נראה לכם איך בתהליך פשוט אבל חכם אנו מפיקים את המוצרים שחשובים לקיום של מיליארדי אנשים בעולם. בואו תראו. זה ים המלח, הים הטבעי שלנו. פה מתחיל תהליך ייצור האשלג. אנחנו שואבים מפה את התמיסות ומעבירים אותן בתעלה לאזור חופי בתי המלון, לבריכות האידוי. המים של מול בתי המלונות זה בריכות אידוי. תיירים שמגיעים פה למלונות נהנים מהים. פה זה הנקודה שתעשייה ותיירות מתחברים ביחד. כשאני יורד לסדום, ובירידות אני רואה בפעם הראשונה את, הבריכות, את הכחול המשגע הזה של הים, רעד עובר בגב שלי. אני מכיר את החברה הזו מלמטה, התחלתי אפילו כעובד קבלן, ולמעשה כבר 24 שנים שאני מחובר מאוד לחברה הזו. הנגב סובל מבעיית תעסוקה מאוד חריפה. אנחנו פריפריה. מפעלי ים המלח זה אחד ממקומות העבודה הבודדים שיש כאן, שיכולים להבטיח המשכיות ותעסוקה לאורך זמן. הנה, תסתכל. זה נקרא קרן עילית. מהדבר הזה מייצרים אשלג, ואפשר להגיד שהנגב משגשג בזכות הדבר הזה. הגענו לשלב הבא בתהליך הייצור. ברוכים הבאים לדוברה. אני איציק מלול, בן 38, אוטוטו, אבא לשלוש בנות. מה שאתם רואים כאן זה בריכות הקרנילית. פה יש תמיסות שעוברות תהליך טבעי של אידוי באמצעות השמש. הקרנילית זה חומר הגלם שממנו אנחנו מייצרים את האשלג. הוא שוקע לקרקעית הבריכה, ובאמצעות הדוברה קוצרים אותו ושולחים אותו לכיוון המפעלים להמשך תהליך ייצור האשלג. ברוכים הבאים למקלף, הלב הפועם של מפעלי ים המלח. פה הופכים קרנילית מבריכות האידוי בים המלח לאשלג. זה האשלג. האשלג הזה מדשן צמחים ושדות בכל העולם, ועל ידי כך מאכיל הרבה פיות בעולם. האשלג בטבעו מגיע בצבע לבן, אבל יש לקוחות שאוהבים את האשלג בצבע אדום. לכן מוסיפים לו תוסף קטן, הופכים אותו לאדום. זה לא קל לעבוד פה. זה 40 מעלות חום, זה ירידה לסדום ב-5 בבוקר, זה לפעמים עבודה של שעה, שעתיים ושלוש בשטח של שחרור סתימות. אבל כל זה זניח לעומת מה שאנחנו מקבלים מהמפעל הזה. נקלעתי לאיזשהו מצב שהייתי חייב עזרה פה. פנינו לראש מפעל ואמרתי לו שאני נמצא בבעיה. הוא אמר לי משפט אחד, אני לא אשכח אותו. הסר דאגה מלבך לגבי הבעיות של העבודה. לך תעשה כל מה שאתה צריך, אני נותן לך גיבוי מלא. ואלה היו דברים של אמת. כל מה שהייתי צריך מאותו רגע, קיבלתי. אני הבנתי שהעזרה לא הייתה בגלל שאני צביקה, או אני עובד טוב או לא עובד טוב. העזרה פה היא דבר שהוא קבוע. היא בסיס לזה שהעובדים מרגישים שהם בבית.
קוראים לי דינה נוסברך קפלן. אני ראש מערכת הנדסת תהליכים ובקרה באגף יצור אשלג. אבא שלי התחיל לעבוד כאן לפני הרבה מאוד שנים בתור איש שטח, מסגר. הוא היה מאוד גאה שהבת שלו מתקבלת כמהנדסת למפעלי ים המלח. שלום, אבא. זה אבא שלי, אברהם. כשאני קודמתי, מבחינתו הייתה הצלחה אישית שלו. היא כבר עברה בדרגות, אבא פי עשר. הלוואי כל ילדים יהיו כאלה. זהו. עכשיו אני רוצה לקחת אתכם למקום שאתם בטח מכירים. כשאתם נוסעים על כביש 90 בדרך לאילת, אתם בטח רואים את הארובות הללו. חשוב לומר שהחומר שנפלט מהם איננו חומר מזהם. תעשייה ואקולוגיה בהחלט יכולים לחיות ביחד ולחיות טוב ביחד. אין פרויקט של בטיחות ואקולוגיה שאנשי המקצוע באים ואומרים, אנחנו צריכים את זה, שאנחנו לא מבצעים. מה זה אומר? שישנה דאגה רבה לאיכות הסביבה, באקולוגיה כאן היא ערך עליון. מנהל שלא דאג לבטיחות העובדים שלו, הוא מנהל פחות טוב. יש קשר חזק מאוד של משפחתיות בין החברה לבין העובדים שלה. אבל יחד עם זה, חשוב לי להגיד על התנדבות של העובדים שלנו. עובדים שלנו, על חשבון הזמן הפנוי שלהם, מאמצים לדוגמה את המועדוניות. עושים שם עבודה מדהימה. שלום ילדים, בוקר טוב, מה שלומכם? הופה, הופה, לאט לאט. כשאתה רואה ילד, ילד שהוא בא אליך ומחבק אותך ומסתכל עליך מלמטה, זה באים להגיד לך משהו, הם באים להגיד לך תודה. החיבוק הזה אומר הכל, באמת שאומר הכל. כאן מסתיים למעשה תהליך הייצור של האשלג. מכאן האשלג ממשיך, ואתם תמשיכו איתו על המסוע לכיוון מישור צפה. אני שי טובול, ואנחנו נמצאים עכשיו על מסוע האשלג שמחבר אותנו למסוף הרכבת. אני עובד בחברה כבר 23 שנה. רציתי עבודה דינמית וקיבלתי. פה אין רגע שאתה עומד במקום. במקום להעמיס צי של מסעיות, שימלאו את הכבישים, ישרפו דלק, יזהמו את האוויר וייסו בין המכוניות, מפעלי ים המלח בנו, ותסתכלו על זה, אחד מתקני המסוע הגדולים בעולם. המסוע מקורה לכל האורך, ובנוסף, הוא נבנה בצורה כזאת שיאפשר מעבר בטוח לבעלי חיים. נתי, פתח השלג לקרון, בבקשה. התחנה הבאה של הגרגירים האלה הם קרונות הרכבת שיקחו אותם ישירות לנמל אשדוד. אתם תמשיכו עם האשלג לנמל, אני כבר אחזור ברגל. 18 קילומטר קטן עליי. זו הרכבת שראיתם בצפה. 22 קרונות אשלג, 1,300 טון. פה אנחנו טוענים אותו כמעט לכל המדינות בעולם. אני אלי אמון, סמנכ"ל המכירות של חילד שנים. אני עובד בחברה 20 שנה, גר במיתר בן 46. יש לי חיים קצת משוגעים. יום אחד לא דומה ליום של המחרת. כל מדינות העולם, הודו, סין, ברזיל,
ארצות הברית. אני חושב שאני בר מזל, אני קם בבוקר, אני רוצה ללכת לעבודה. חבר'ה, אני מקווה שהרזתם. אנחנו נוסעים לסין. וואן יינג לי צון גווה. רוצים תרגום? ברוכים הבאים לסין. אנחנו מוכרים בסין מעל מיליון טון אשלג בשנה. סין, המעצמה הגדולה ביותר בעולם, קונה אשלג מישראל לצורכי מזון. זה אינטרס שמאוד עוזר ליחסים בין שתי המדינות. הלו. הלו, ני הו. ני הו. How are you? Fine. We are going to do a movie from the production till the customer. Yes, okay. תכירו את מדאם ה. מדאם ה היא מנהלת תחום הדשנים של AMPC גואנדונג. זו חברה שקונה מאיתנו בערך ב-100 מיליון דולר בשנה. 没有私信。做生意最重要就是讲信任，也是一个人与人之间的交道，这就是我愿意跟以色列公司合作的原因。 那么首先你们有非常优质的钾肥的产品，而我们呢也有这个广阔的市场和优秀的团队，那么所以我们两家这样的合作，我们那个这几年进口这个以色列钾肥啊，在广东可能有上百户以上的客户在使用它。 20年來都是很舒服，不然不要理會了，出來很杜鵑了，每個人都很舒服，那些鋼鞋鞋鞋也很舒服，杜鵑了，我覺得捏牢出來不行，我覺得感覺很舒服。 האוכלוסייה בעולם גדלה, המשמעות של זה אתה צריך יותר מזון, על שטח נתון שהולך וקטן, משמע אתה צריך להשתמש ביותר דשנים על מנת להגדיל את תפוקת המזון של העולם. חד וחלק, דשן או אשלג זה מזון. אתם רואים מה זה ים המלח? רק הבוקר הוא העניק לנו את האשלג שנשלח לסין, מוזר בשדות האורז, ונשלח אלינו בחזרה ישר לארוחת הערב שלי. אבל לפני שהולכים הביתה, צריך לעשות קניות. יש פה גאוות יחידה. זה הבית שלנו, לא השני, זה הבית הראשון שלנו. פה התחתנו, פה הבאנו ילדים, ופה גם יהיו לנו נכדים. מה שמייחד אותנו זה בעצם האיכות של האנשים שלנו. ההון האנושי שלנו הוא ברמה מאוד גבוהה. לגבי העתיד, אני רואה את עצמי עושה תפקידים נוספים. ממשיכה הלאה, לומדת עוד. מה החלום? החלומות לא מגלים, הם לא מתגשמים, מגלים. חלומות יש. כולם מתחלקים במשאב הטבע הזה. זה תעשייה, תיירות, איכות סביבה, שחיים ביחד בשלום. אתם מבינים מה זה מפעלי ים המלח בשביל הנגב? בשביל המדינה?